הנביא. אתה, הגדול של הרב חיים קניבסקי, אין סמיכה, אין רוח הקודש. כוכב, עכשיו כוכב גולה. תנהלו אותו, בואו תעמדו במקומו. לכן אני אומר, שימו לב, הנקודה היא שאנחנו הולכים לפי הרב אליעזר פאפו, ואני אגיד לכם עוד סוד אחד קטן, והסוד הוא כך. הרב מסאטמר, מה לעשות? צדק. הרב מסאטמר צדק. אנשים לא ידעו את זה לפני כן. כל השקר צף עם הקורונה עכשיו, ורואים מי זה באמת מדינת ישראל. מה היא עשתה במשך ההיסטוריה, למי, את מי היא עובדת, למי היא משועבדת, שימן הסדר העולמי החדש. ואני יכול לומר לכם חד משמעי, שימו לב, גם הרב שח אמר שהרב מסאטמר צודק. הוא רק אמר דבר אחד, אנחנו, מכיוון שאנחנו, החזוני שמר, שמכיוון שמדינת ישראל לוקחת מאיתנו כספים, מיסים וכולי, אז מותר להיכנס ולהשתתף כדי להציל מפני הדוב ומפני הארי את מה שהיא לוקחת מאיתנו. אז לכן הוא הגדיר את זה 25%. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, האם בדור שלנו מוסדות החרדים לוקחים 25%? מזמן עברו את החזון איש, ומזמן עברו, יש לכם, אתם יודעים מה, בוא נגיע לכם סוד קטן. אני הייתי יועץ ביד לאחים. קיבלתי מאבא באלעד מזור, אבא ששולח לי את המבחן שהבת שלו עשתה בבית יעקב. הזדעזעתי. היא קיבלה מאבא מבחן. אבל אני הייתי מזועזע מהמבחן, האבא היה מזועזע לגמרי. הוא אומר לי, תסתכל על השאלות. איזה מבחן? מי היה ישו? חייו ופועלו. מתי הייתה התגלות למוחמד במערה? מתי תקופת ההיגרה? היא צריכה בבת יעקב ללמוד את ה... זאת אומרת, קרן ישראל החדשה הכניסה את הטלפיים שלה, ברגע שהיא מכניסה את הכסף, אז בעל המאה הוא בעל הדעה, אז אלוהי כסף, אלוהי זהב, לא תעשו לימדי, אז יכניסו לכם גם את כל הטומאה שהם רוצים, יהנדסו אתכם מבפנים למשרד החינוך. באותו הקשר שהרב דיבר, יש פה קונטרס, אני לא אפסיק את הרב, של אחד מסתכני התלמידי חכמים בירושלים, ועשית ככל אשר ירוחה, שמוכיח פה במאה דפים, איך אי אפשר כמעט היום לשמוע דעת תורה, זה מסובך מאוד, מסובך מאוד, כי צריך להציג לפני החכם את כל השאלות ואת כל התשובות, ואת כל הנתונים, וכיוון זה לא, כמעט זה לא אפשרי. זה ספר לתלמידי חכמים, מי שיקח את הספר הזה והוא לא באוריין, הוא הסתבק מאוד, אבל הוא מביא פה ממש את המקורות. זה לא, אולי זה לא מתאים. אבל לא משנה, אני רק רוצה שתדעו שמה שהרב אומר זה לא כל כך פשוט. מה שאני רוצה, אבל נאמר עכשיו, דיברתם על כוכב ולא כוכב, אז בואו ניישר את עצמנו עם הכוכב. תראו, אני לא נביא ולא בעל תשובה, אבל אני משתדל להיות איש אמת. ואני רוצה להגיד לכם משהו, תשמעו. יש את רבי משה דוד ואלי, שהוא גאון עולם. הוא כתב יותר מ-30 ספרים לפני בערך 300 שנה, ספרי קבלה, והוא כתב את ספר הליקוטים א' וב'. הוא הכניס את הרמח"ל, רבי חיים משה לוצאטו, הוא הכניס אותו לחוכמת הקבלה. הרמח"ל היה בן 14, הוא היה בן 86. הוא היה גאון עולם, ולמעשה אחר כך, מתוך הענווה שלו, אחר כך הוא כבר הפך את עצמו להיות התלמיד של הרמח"ל. אבל, והרמח"ל כתב גם 70 ספרי קבלה. גאון עולם, מה הוא כותב? הוא כותב שהתשעה חודשים שרומא צריכה לשלוט, מי זה הרומא? רומא זה בעצם, רק כדי שתבינו, רומא זה הסדר העולמי החדש. לא, זה לא הנצרות. למה זה לא הנצרות? רומא הייתה פגנית, היא עובדת אלילים, נכון? כן. והיא נכבשה על ידי הנצרות, נכון? עכשיו, בתקופה שלנו, קרה משהו ב-2013, הוותיקן נכבש על ידי רומא. מה זאת אומרת? הסדר העולמי החדש כבש את הוותיקן. האפיפיור, בנדיקטוס ה-16, התפטר מתפקידו, נכנס חוכא ברגוליו, שהוא מהמסדר השחור, יש שני מסדרים, לבן ושחור, בוותיקן. המסדר השחור בוותיקן מאמין שישו הבן של האל, לוסיפר. והמסדר הלבן מאמין שישו הוא הבן של האל של התנ"ך, י' כ' ו' כ'. אבל בעצם בסך הכל שניהם מסכימים שישו הוא הבן של. והם שניהם מסכימים שהוותיקן צריך לשלוט בכל העולם.
אז הם מקדמים את ה... אז יש את האפיפיור הלבן, האפיפיור השחור. האפיפיור השחור הוא בעצם ראש פתנים אכזר. הוא ראש הנחש. עכשיו, שאלתם מי זה ראש הנחש? הוא ראש הנחש. גם מלכת אנגליה היא ראש נחש, אבל למעשה עדיין, כשמדובר על הוותיקן, זה האפיפיור השחור. עכשיו אני אומר לכם כך, הנקודה היא שלמעשה עכשיו, בתקופה שלנו, הוותיקן נכבש על ידי האפיפיור השחור. זאת אומרת, חוכא ברגוניו מעולם לא היה אפיפיור שחור. אפיפיור שחור, אפיפיור, לא היה אפיפיור שחור, אבל הם רק היו מסדר כזה, אבל הם לא היה אפיפיור שחור, הוא לא שלט אף פעם. ב-2013 החלפת תפקידים, האפיפיור בנדיקטוס התפטר מתפקידו, נכנס במקומו חוכא ברגוניו שהוא מהמסדר השחור, ולמעשה הוותיקן נכבש על ידי האילומינטי. עכשיו שימו לב, הרמב"ן אומר שלעתיד לבוא, משיח בן דוד ילך לאפיפיור ברומא ואומר לו, שלח את עמי וירדוני. כמו שעשה משה רבנו, שהוא הלך לפרעה. זאת אומרת, הרמב"ן, גדול המקובלים של העולם העתיק, הבין שהפרעה של אחרית הימים זה הוותיקן. זה במלחמות. לפני שאנשים ילכו פשוט, אני רק רוצה להודיע ששבוע הבא בעזרת השם יהיה פה הרב אורי סופר באותה שעה, אשרי ישראל. אני רק רוצה שתשימו לב, שימו לב מה שאני אומר, אני אומר לכם משהו מאוד מאוד רציני. הרבנו בחיי אומר בפרשת בו, יש לי ראיות, הוא כותב, שלעתיד לבוא עתידה רומא ללקוט 10 מכות, דם, צפרדע, כינים וכולי. לא, יש כבר הרבה בלבנון. כן, לא, אבל זה לא... רבותיי, שימו לב, שמשיח בן דוד יכה את רומא, את האפיפיור, 10 מכות, כי מה שהיה הוא שיהיה. והוא מביא ראיה מאיפה? מהתריעשר, מחגי, זכריה, מלאכי, מהנביאים, שעתידה רומא ללקוט 10 מכות. זה איפה המשיח בן יוסף נכנס? איפה המשיח? זה המשיח בן יוסף. רגע, איפה התוכה? רבותיי, איפה המשיח? אנחנו רואים דבר אחד, שהסדר העולמי רוצה את ירושלים כבירת הסדר העולמי. אנחנו יודעים שהוותיקן רוצה להעתיק את מקומו להר ציון, ומשם להנהיג את הדת העולמית של לוסיפר ולמחוק את כל הדתות האחרות בעולם. אנחנו יודעים שהם רוצים להעביר את האומות המאוחדות לירושלים, ואתם רוצים לדעת איפה, אז אני אגיד לכם בדיוק איפה. היום יש להם את השגרירות בתל אביב, שם באזור, אז הם רוצים להעביר את השגרירות לשם. למעשה, לא סתם ירושלים הולכת ונבנית, כל מה שאתם רואים שם, את הרכבות ואת הכניסה, זה לא כספים, זה כספים של סדר עולמי חדש. ואם אתם רוצים לדעת, אז הגמרא מדברת על זה, במסכת עבודה זרה, והיא אומרת שלעתיד לבוא, המלכויות נכנסות אחת אחת למשפט העמים. ובה נכנסת המלכות רומי, כי היא החשובה שבהם. ואז הקדוש ברוך הוא שואל אותם, יש בכם, אומר, מגיד זאת, כאילו זאת זה התורה, זאת התורה שעושה את זה. אז הם אומרים לו, כן, כל מה שעשינו, בנינו שווקים, בנו מרחצאות, בנינו גשרים, וכל מה שעשינו לא עשינו למען ישראל. מה זאת אומרת? אם עשיתם את זה ברומא, זה בטח לא בשביל ישראל. לא, הם עשו את זה בירושלים! הם עשו את זה בירושלים, כי הם תכננו את הסדר העולמי. אני כתוב, לא, כל מה שעשיתם, לא עשיתם אלא למען עצמכם. רבותיי, הנקודה היא שאני רוצה לומר, זה שההיסטוריה הולכת לחזור, ההיסטוריה חוזרת. מה שהיה הוא שיהיה. ואני אגלה לכם סוד אחד קטן, אומר האור החיים הקדוש, שימו לב, בפרשת ויחי, נלחמתי עם הזכר של הסתרא אחא. הפלתי אותו, אומר האור החיים הקדוש. תבינו, נדבר על מישהו שהיה ראוי להיות משיח בדורו. האור החיים הקדוש, הבעל שם טוב אומר שהאור החיים הוא רוח דוד, והוא בעצמו רק נפש דוד, והוא צריך ללכת אליו כדי להביא את נשמת דוד, כדי להביא את הגאולה. זאת אומרת, כל החסידים מחזיקים מהאור החיים הקדוש. ושימו לב, האור החיים הקדוש אומר שהוא נלחם עם הנקבה של הסתרא אחרא, והיא יותר קשה. היא יותר קשה. כי בסתרא אחרא הנקבה יותר קשה. והוא אומר, עד כמה עד שהצלחתי להפיל אותה? ואז הוא אומר ככה, משיח בן, משה רבנו הוציא אותנו מהזכר של הסתרא. כי זה לאום אחד, מצרים. אבל טומאת מצרים בעצמה
בעצמה, היא בעצמה פרה ורבה והחשיכה את העולם על ידי האילומינטי והבונים החופשיים. כן, אני מוסיף את זה. כי הנה החושך חסי ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח השם כבודה, עלייך יראי. רבותיי, התומעה של מצרים פרה ורבה, והיום היא מכסה את העולם. וזה בהוליווד, וזה סדר עולמי, וזה... פה בארץ, מי זה הבונים, כבוד הרב? פה בארץ! אפשר לסייל, שכולם יש לך את זה. כולם, 120, כולם 120. אני לא רוצה להגיד לך מי כן ומי לא. תסתכל על הרשימה, יש רשימות. רבותיי, מה שאני רוצה לומר לכם זה דבר אחד. משיח בין היציאות על מהנקבה של הסתרה אחת. הנה חושך עשי ארץ ורפא לאומים. ולכן, מה שהיה הוא שיהיה, כי בעצם האילומינטי, מי שפתח את האנציקלופדיה של האילומינטי, ופתח את התנך של האילומינטי, יודע שהם ממש מאמינים באלילים של מצרים העתיקה. הם מאמינים בהורוס, באיסיס, באוזייריס, ואני פתחתי את התנך שלהם, מאמינים בכל אלילי מצרים העתיקה. זאת אותה מלחמה לא נגמרה. היא התחילה בעבר, והיא תסתיים רק בעתיד. ובעצם תחשבו לרגע שהסוסים של מצרים עדיין ממשיכים לרדוף אחריהם. עד שמשיח בן דוד יחיה את המלחמה באחרית הימים. ועל זה נאמר במיכה, בספר מיכה, בפרק ז', כן? כי מי מצרים הראינו נפלאות, מעם ישראל לעתיד לבוא, כן? ואז הוא אומר, ילחכו האפר, כל הגויים ילחכו האפר, ישימו יד על פה, אוזניהם תחרשנה, ילחכו כנחש, עפר, כן, ואוזניהם תחרשנה. למה מכל גבורתם? כי הם בסופו של דבר יראו את כל הניסים שיחזרו, כמו שהיו במצרים. יחזרו. זה כולל את כל ההנהגה שהייתה עם עמוד האש ועמוד הלך. הכל הולך לחזור. עכשיו אני רוצה להגיד לכם טיפה טיפה יותר סדר זמני. רבי משה דוד ואלי כותב שהתשעה חודשים האלה הם יהיו בשנה השישית לשמיטה. רבותיי, אנחנו בשנה השישית לשמיטה. אבל הוא כותב עוד משהו. מה הוא כותב? הוא כותב שזה יהיה מטבת עד אלול. לא מאדר לאדר. אז רבותיי, אפשר לומר ש... אני אמרתי שתמיד הפורענות בעם ישראל התחילה, אנחנו תמיד מתחילים את הצום בטבת, ביוד בטבת. לכן זה צריך להיות ביוד בטבת. הפורענות התחילה ביוד בטבת. מה קרה ביוד בטבת? אנחנו עשינו בכל העולם שק ואפר. לא יודעים, אתם יודעים, היה שם כינוס על חומות הירושלים, שק ואפר, כל הצדיקים ירושלים. ויותר מזה, ממשלת ישראל יצאה לפגרה. ומה קרה? הביאו את החיסונים, את החיסולים. רבותיי, הכל התחיל בטבת. ממש ממש מיד אחרי י' בטבת. הכל התחיל לרוץ. אנחנו מניחים שמי' בטבת, 10 חודשים זה יוצא עד י' בתשרי. י' בתשרי, משה רבנו מוריד את הלוחות השניים, את התורה. משיח בן דוד, הוא משלים את התורה כי הוא מתקן את החטא של אדם הראשון. לכן, על משיח בן דוד כתוב, והר הוא עם ענני שמיים כבר ברענה שתה, הוא מגיע כביכול רחוב על גבי עננים, מהשמיים, כן? מגיע רחוב על גבי עננים, התורה יורדת מן השמיים. רבותיי, התורה ומשיח זה עניין אחד. אם התורה קיבלנו ביום הכיפורים, י' בתשרי, אני נולדתי ביום. אז גם המשיח צריך להתגלות בי' בתשרי. אבל הנקודה היא שאני רוצה לומר לכם, ואיך זה קשור לכוכב. רבותיי, משיח בן דוד, יש פה שאלה, איך אתה אומר כזה דבר? הרי זה השנה השביעית לשמיטה, ומה כתוב בגמרא? שמשיח בן דוד מגיע במוצאי שביעית, אז זה לא מסתדר לנו. אני לא שואל את השאלה הזאת, זה רבי משה דוד בא לשאול את השאלה. והוא עונה על השאלה. והוא אומר, הרי הזוהר אומר, רבי שמעון, אומר שמשיח בן דוד מתגלה ומתעלם ליוד בית חודש. אז לכן, הוא מתגלה, התגלות ראשונה, מתעלם י' ב' חודש כל שנת השמיטה. השנה השביעית הוא מתעלם. הוא יגיע בית ישרי ומתעלם אחר כך בשנת השמיטה. ואז הוא מתגלה בי' ב' ישרי של מוצאי שביעית. אבל בוא נע, אבל זה לא מסתדר. למה? כיוון שכתוב בגמרא, בניסן יגלו, בניסן יגל, אז מה זה בית ישרי? אתה קודם חוזר לתשרי הזה, זה לא מסתדר לנו. עונה הזה רבי משה דוד ואלי. והוא אומר, מתשרי עד ניסן, זה שמאל דוחה, זה מלחמות, זה קרבות, זה עניינים אחרים.
אבל מניסן עד תשרי אחריו, שסוף השביעית, זה ימין מקרבת, זה בנייה, זה גאולה לישראל. ולכן משה ודוד יש לו מלחמות לעשות גם כן. אז זה מה שהוא אומר. עכשיו, אתם שואלים אותי אם אני מאמין לו. רבותיי, אני יודע שזה קבלה של חכמי איטליה. אני לא בא עכשיו לערער על הקבלה של חכמי איטליה. לפי, אני פורס אותה בפניכם, זה מה שהם אומרים. עכשיו, השאלה אם זה באמת יוצא השנה השישית הזו, או השנה השישית אחר כך. אבל מה יקרה אם זה יהיה בשנה השישית אחר כך? השאלה אם יהיה עם ישראל. יכול להיות שזה מתחבר, אם הוא שאומר שישאר רק 7,000 איש, אם זה יהיה אחר. כן, אבל הוא אומר, שאנחנו רוצים, אני רוצה להאמין, רבותיי, אני רוצה להאמין שזה השנה השישית הזאת ולא השנה השישית הבאה, כי אתם יודעים, יש להם את אג'נדה 21 ואג'נדה 2030, בין 21, כן? בין 2021 ל-2030 רוצים להשיג את הדילול של 90%. ב-2025, מדינת ישראל, יש להם תוכניות שיהיה רק 4 מיליון מתוך 9 מיליון. אז רבותיי, הולך להיות פה אסון חס וחלילה, אם באמת המשיח לא יגיע. אני הייתי רוצה להתפלל שבזכות רבי שם ויוחאי, והי ספרה בספר הזה, יפקום מגלותה ברחמים, ואנחנו רוצים לדבר על עם ישראל, ולכן אני בא לפה כדי לדבר ולעורר את עם ישראל, לעשות תשובה, זה לא מילה גסה, התקשורת עושה את זה מילה גסה, אבל התקשורת היא מילה גסה. תשובה היא המתמון שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, כדי להציל את כלל ישראל. ושימו לב, הנקודה היא ככה, סליחה, הרב, משהו עוד לא מסתדר לי. בסדר, יצא לנו, אז הבנו, מוצא שביעית בן דוד בא, אבל כשמשיח בן דוד מתעלם, י' ב' חודש, מה קרה שהסדר העולמי שולט רק 9 חודשים? למה הוא לא ממשיך גם בשמיטה לשלוט? הרי הם חזקים מאוד, מי ינצח אותם? התשובה היא, רבותיי, הכוכב צריך להגיע בשנת השמיטה. כוכב יעקב. והכוכב יעקב הזה, יש לו קונסטלציה של 7 כוכבים. אני לא יודע אם אתם יודעים, יש מדען רוסי שאומר שיש כוכב שהוא רואה שיש לו קונסטלציה של 7 כוכבים, או כך הוא קורא לזה ניבירו, הוא אומר שזה קונסטלציה של 7 כוכבים, אבל בזוהר מפורש לפני 1800 שנה שיש כוכב יעקב שהוא עם קונסטלציה של 7 כוכבים, והשבעה כוכבים האלה הם השורש של 70 שרים של 70 אומות, והם נלחמים בכוכב יעקב, שזה בעצם הכוכב של המשיח, של עם ישראל. אומר הגאון מווילנה, בתקופת המשיח בן דוד, בתקופת הגאולה, התגלה כוכב העשירי בפלנטה. למה? כי העשירי קודש. רבותיי, הכוכב העשירי הזה זה כוכב יעקב. למה? כי יש 10 ספירות, 10 מאמרות, 10 הדיברות, 10 דורות מאדם הראשון עד נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו, 10 ניסיונות עד אברהם אבינו, סוד העשרוני, דוד המלך שעונה ובעל 10 מטרים, הוא מנגן. נכון? כנגד 10 הספירות, והי כנגן המנגן ותצלח עליו רוח השם מ10 הספירות, נכון? ואנחנו יודעים שהיו 10 ניסים במקדש, ועשרת הדיברות, והסוד העשרוני של התנ"ך. רבותיי, כוכב העשירי, ניבירו. למה הם קוראים לו ניבירו? לא, אנחנו לא קוראים לו ניבירו. הם קוראים לו ניבירו כי הוא יעביר אותם. יעביר או... אבל אנחנו קוראים לו כוכב יעקב. אני רוצה שאתם תבינו רק דבר אחד, ברגע שהם רואים את כוכב יעקב, הם כל הזמן תכננו איך להיחלץ מהצרה הנוראה הזאת של הכוכב הזה. וזה כבר היסטוריה של הרבה שנים, זה לא מתחיל מעכשיו, זה יותר מ-50 שנה, אולי אפילו קרוב ל-100 שנה. זה כבר מופיע. ולכן הם בנו בונקרים תת-קרקעיים, ואמריקה אנדרגראונד, רבותיי, יש הדלפה מהנייבי, שכל אמריקה בעצם... היא בעצם, יש שם כבישים וערים תת-קרקעיות מתחת לאדמה, כי איך הם בנו את זה, עם איזה כסף? הם סיפרו לאמריקה שהם עושים מחקר לחלל, נכון? שהם הגיעו לירח. את הכספים האלה, הם עשו איזו הצגה, איזה שואו רציני, צריך לתת איזה סרט טוב, הוליוודי ככה, עסיסי וטוב, אז הם חתמו הסכם עם דיסני, חתמו הסכם עם הוליווד, והם עשו את כל ההצגה הזאת של נאסא, כן? כדי לתת משהו לעם האמריקאי שנותן 50 מיליארד דולר בשנה, ואת הכספים, רוב הכספים האלה הלכו לבניית המקלטים התת-קרקעיים למטה באדמה. עכשיו אתם תשאלו, רגע, מי אמר לך שהמחקר בחר? אני רק אומר לכם, תשמעו טוב,
ברור לנו שהם לא הגיעו לחלה, לירח, הגיעו לחלה, לא הגיעו לירח. אם אתם רוצים לדעת, היום הם טוענים שהם לא יכולים להגיע לירח. היום זה לא קונספירציה, היום הם יודעים, בנאסא אמרו לכם, אנחנו היום לא יכולים להגיע לירח. למה? כיוון שיש אלן בלט, יש חגורה רדיואקטיבית שמקיפה מעל האטמוספירה, יש יונוספירה, מעל יונוספירה, יש סטרטוספירה, מעל הסטרטוספירה יש אלן בלט שזה, מי שעובר את זה הופך להיות טוסט, בקיצור, זה קרינה רדיואקטיבית. והיום אין לנו את החליפות המתאימות ואין לנו את הציוד המתאים כדי לעבור את האלן בלט, מה זה שאלה איך הם עשו את זה בשנות ה-60? אז הם טוענים שהם איבדו את הטכנולוגיה. אפשר להאמין להם שהם איבדו את הטכנולוגיה. זה הרי אחת הבדיחות הגדולות ביותר של הכפולית. את הכספים האלה הם פשוט השקיעו, ואני רוצה להגיד, השקיעו בבניית מקלטים, תת קרקעים מפני ניבירו. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. נאסא וה-CIA, בעצם שניהם נבנו על ידי נאצים. ובואו לרגע ננסה לשחזר לרגע את ההיסטוריה. בתקופתו של הנשיא טרומן, 1955, היה מבצע שנקרא מבצע פפרקליפ. מבצע פפרקליפ, כן? מה שעשו זה במקום להסגיר את הנאצים ולהביא אותם משפט, כמו שעשו ב-1946, משפטי נירנברג, פשוט שינו להם את הזהות לנאצים, שינו את הזהות, את השמות, והביאו אותם לאמריקה, והם בעצם הקימו את נאצא, סליחה, התבלבלתי, נאסא, ואת ה-CIA. ולכן יש להם, בתוך אמריקה, יש הרבה גופים שיש להם את תורת היוגניקה, שזה תורת דילול האוכלוסייה העולמית. להגנתם הנאצים טענו ב-1946 במשפט שהתקיים נגד הנאצים, הם טענו, מה אתם רוצים מאיתנו? אנחנו מומנו על ידי גורמים בתוך ארצות הברית לדלל את האוכלוסייה, על ידי רוטשילד, על ידי רוקפלר. אתם יודעים מי זה רוקפלר? הוא מימן את מנגלה, יוסף מנגלה, שעשה ניסויים על יהודים ויהודיות בעינויים רציניים ביותר בתקופת השואה והנאצים, כן? וכך המציאו את הפסיכיאטריה. עם כאבים ועינויים נוראים. אנשים מתו בינו, הבטיחו להם שהם, אם הם ישתתפו בניסויים, אז הם ינצלו או יקדו עליהם, ובסופו של דבר הם מתו בניסויים האלה עם מכות חשמל ועם כל מיני זוועות עולם, עם עינויים לא נורמליים. וזה רוקפלר, שהיום הוא ראש הפארמה, למעשה המשפחה הזאת היא ראש הפארמה אינדסטרי, למעשה ראש כל הנושא של פרמקולוגיה ותרופות, תדעו לכם, זה קונספירציה אחת, לא אנחנו קונספירטורים, אנחנו, וזה גם לא תיאוריה קונספירציה, זה קשירת קשר. הם לא באים לרפא, יש אנשים שיצאו מהמערך הזה ומעידים שבעצם הם קיבלו הוראות כשהם נכנסו לעבוד שם, שהמטרה שלהם לא לרפא, אלא לתת פתרון זמני כדי שאנשים יתפתו, כמו פיתיון, אבל המטרה היא ליצור מחלות רקע ולדלל את האוכלוסייה. כשאם יהיה איזה וירוס קטן אז הם יפלו, אם יהיה חיידק קטן אז הם יפלו, כי המערכת החיסונית שלהם נפגעת. ורבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו, הרופאים בתור שלנו הולכים ללמוד באוניברסיטאות של משפחת רוקפלר. ומשפחת רוקפלר מממנת את המחקרים, והם יודעים מראש את התוצאה, מה טוב להם מבחינה מסחרית. זה לא עובד לפי האמת. והרופאים לא תמיד יודעים מה נכון ומה לא נכון. רופאים מספרים שנותנים להם מתוך 7 שנים שהם לומדים, 6 שנים הם לומדים, שנה שביעית סטאז', נותנים להם מספר שעות לגבי חיסונים. זה לא מספיק, הם לא יודעים יותר מהרבה אנשים ברחוב. יש הרבה אנשים ברחוב שיודעים יותר מרופאים על חיסונים. למעשה צריך להבין דבר אחד, משפחת רוקפלר, כן, האוניברסיטאות לא מלמדות את האמת, הן מלמדות את מה שבעל המאה ובעל הדעה רוצה, מה שנוח לו ומה שיביא לו יותר פרנסה. וכשמישהו עולה על זה, כשרופא עולה על זה, אז פשוט מאוד, אם הוא בא, אם הוא סותם את הפה ואם הוא זורם עם המערכת, אז הכל טוב. אבל אם הוא פותח את הפה כמו דוקטור אבני, אז ישללו לו את הרישיון. כי הוא לא עם המערכת. ולכרמל, דוקטור כרמל, ורבותיי, מי שיפתח את הפה נגד המערכת, יקרא לשימוע. ואני יכול לומר לכם שאני הרמתי טלפון לרב אשר... רב אשר וייס. ואמרתי לו, כבוד הרב, יש 4 פרופסורים ו7 רופאים שהם נגד החיסונים, הם רוצים לפגוש אותך כדי להסביר לך למה לא.
אומר לי רב אשר וייס, הם נגד החיסונים? עזוב, פרופסורים, דוקטורים, עזוב, הם טיפשים, אם הם לא... שאלתי את עצמי, ריבונו של עולם, אין שמוע בין אחיכם. אם ערלה אוזנם, מה יביעו אמרי, אומר שלמה. מה זה, אין שמוע בין אחיכם, למה אתה לא שומע את הצד השני? אבל יש 80 אנשי צוות מבית החולים, הדסה, הדסה עין כרם, יצאו לחל"ת כי הם לא הסכימו להתחסן. מה 80 אנשי צוות, אחיות, רופאים, פרופסורים יודעים שהציבור לא יודע? הציבור מרומה. והוא מולך שולל, ואנשים הולכים כמו כבשים, עדר כבשים, אחר מדינת ישראל, וסליחה, מדינת ישראל אשמה. גם בקורונה היא אשמה. אני אגלה לכם סוד. לא רק ב... לא, אבל החיסון הוא יותר טוב, כי הקורונה, רבותיי, גם וגם. אני אגלה לכם איך עושים קורונה. כשאתם לא ידעתם להגיד את המילה קורונה, אז היו... קימיטרל, היו מטוסים שטסו מעל אלעד, והיו מטוסים שטסו מעל כרמיאל, ומעל אריאל, וכל פעם הייתי מקבל דיווחים, ומעל מאה שערים, ומישהו שולח לי מאה שערים תמונה, איך שפתאום כל החיילים אגב, אחרי שהם עשו את מה שהם עשו שם, והרביצו למי שהם הרביצו, נכנסים לרכב ובורחים, ואז מגיע הליקופטר ויורד איזה ב-212, יורד נמוך, מפזר משהו, ומישהו מצלם את זה, ושולח לי את התמונה. עוד מהאנשים שגרים במאה שערים. רבותיי, מה מפזרים? יש ניסוסים כל הזמן. מפזרים מתכות רעילות. המתכות האלה, כשהם נושמים אותם, אז הם גורמים לבעיות בריאות, גורמים לבעיות בנשימה. זה יוצר קורונה. רבותיי, רק כדי שאתם תבינו מה שאני אומר, יש מומחה עולמי בגרמניה, שפשוט נתן הרצאה לחוג מאוד מאוד גדול של אנשים, של חוקרים. אומר להם, רבותיי, אתם רוצים את ה... 10 דקות אני אתן לכם את הסוד של קורונה. כן, בוודאי, כן, תספר לנו מה. 10 דקות אני אספר לנו את הסוד של קורונה. הוא אומר להם, רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. יש אגם, ובאגם הזה יש דולפינים. ואחד מהדולפינים חלה במחלה אנושה. איך אתם הולכים לחקור את זה? אתם הולכים לחפש את הדולפין שהדביק אותו, או שאתם הולכים לחפש זיהום סביבתי? וכולם פורצים בצחוק. בוודאי שאתם הולכים לחפש זיהום סביבתי. כי אם נמצא את הדולפין שהדביק אותו, נצטרך למצוא גם, לחפש את הדולפין שהדביק את הדולפין שהדביק אותו, את הדולפין שהדביק את הדולפין שהדביק אותו, וזה מגיע מזיהום סביבתי. רבותיי, זה אומר, למה כשאתם מגיעים לקורונה אתם לא חוקרים את אותו דבר? זה זיהום סביבתי. איזה מין זיהום סביבתי? אז הוא אומר, פשוט מאוד. יש תדרים. אני לא יודע אם אתם לא רואים את זה. אז מה? אבל אתם שומעים רדיו, נכון? יש תדרים? יש גלי רדיו? יש כל מיני תדרים, בדור שלנו גם אמורים להבין את זה. רבותיי, שימו לב, שאלו ב-1918 את אודולף שטיינר, שהיה הגאון, כן, למרות שהוא היה גוי, הראל, כל הנאצים באו לשמוע אותו, והוא היה אנתרופוסוף, אחר כך הוקים את ה... סליחה, הוא היה טרסוף, אחר כך הוקים את האנתרופוסופיה בגרמניה. אבל שימו לב, הנקודה היא שהוא אומר ככה, שאלו אותו, למה פרצה המגפה הספרדית? אז הוא אומר, פשוט מאוד. רישתו את כל כדור הארץ בגלי רדיו, העלו את התדר. זה הרעלה. הרעלה הזאת חודרת פנימה לתאים, והיא גורמת לשברים של RNA, DNA, ואז אתה פולט את זה החוצה, ולזה אתם קוראים וירוס. אז זה הרעלה הסביבתית של תדרים. אז רגע, איזה תדרים? עוד לא שמו G5, נכון. מספיק שיש חריגה של G4. רבותיי, אני הזמנתי מומחה בשם עדי בן יהודה, שהוא קונה עבור צהל נשק בארצות הברית, והוא מתעסק עם G5, הוא מתעסק עם תדרים. הוא בא ואומר, פשוט מאוד, לא צריך G5. גם G4 גרם לכך שב-20 שנה, לפני 20 שנה לא היו בתי חולים לסרטן, ולא היו בתי חולים לאוטיזם. היום יש בתי חולים לאוטיסטים ובתי חולים לסרטן, וזה הכל תוצאה של מה? של הרמת התדר ל-G4. ויש גם חריגות של G4. עכשיו מעלים את זה ל-G5, זה אומר לי, זה כבר משהו אחר לגמרי, זה ליגה אחרת, זה כבר מעלים את זה לתדר צבאי. בצבא משתמשים בזה. כשרוצים ליירט מישהו, היום לא שולחים, היום אפשר ליירט עם תדר, לגרום למישהו התקף לב. פשוט מאוד, על ידי תדרים. זה המלחמה החדשה, כן? אז רבותיי, אפשר, אם מרשתים את העיר ב-G5, אבל זה לא רק G5 של סלולר. בואו תציירו משולש, ת,
תראו מה קרה בוואן. צריכו משולש לעצמכם, ובקודקוד העליון תכתבו סלולר וטלפוניה, G5. אוקיי, זה לא מספיק כדי לגרום לאנשים ליפול ברחוב. תמשיכו הלאה בקודקוד התחתון, תרשמו Internet of Things. מה זאת אומרת? שכל הדברים בעיר מחוברים לבינה מלאכותית. כמו למשל, אם הפח מתמלא, אז הוא מצפצף, אז כבר מהם להחליף, לרוקן את הפח. שפתאום, שיש מצלמות, המצלמות מצלמות, מי שעובר, מי שעולה, כן, אז מצלמות כל אחד ברחוב, אז מצלמים אותו, זה עובר לבינה מלאכותית. החשמל, לא צריך מונה חשמל, זה מיד כשאתה פותח את המדליק את האור, מיד זה הבינה מלאכותית רואה שבבית מסוים. אותו דבר גם לגבי מים, כל המונים, הכל אינטרנט אופסינג, הכל מחובר לבינה מלאכותית, זה העין שבתוך המשולש. ואז יש לכם גם כן עוד קודקוד אחד, וזה, שימו לב, הקודקוד האחרון זה עיר חכמה. עיר חכמה, הכוונה היא שעוקבים אחריכם ושמים לכם נורות שאתם חושבים שהם רק פוגעים בראייה או לא כזה. לא, לא, הם חודרים את הקירות ורואים מה יש בתוך הבתים. כשיפעילו את זה, זה אין פרטיות, גם רואים לכם במקלחת. רבותיי, שימו לב, וזה הכל עובר לבינה מלאכותית, לעין שנמצאת במרכז המשולש. כשמפעילים את הכל ביחד זה מגיע ל-60 גיגה הרץ, ו-60 גיגה הרץ אנשים נופלים ברחובות. זה מה שקרה בוואן. וזה, אני לא אומר לכם את זה בגלל שאני בתור רב, פשוט מאוד, יש לי חברים בטכניון בחיפה שהם באים אליי, שאני קורא להם סיימון, אנשים שמראיינים אותם בעולם, עידו בן יהודה שאני קורא לו, זה מגיע להרצאות, לדבר, אנחנו יודעים את זה. אני למעשה לקחתי את המנורה, ביישוב שלי בתל ציון, ופרקתי אותה, למעשה לא הלכתי והורדתי, כתבתי אותה מלמעלה. הרשו לי להיכנס למחסנים, הוציאו לי מנורה מהקופסה, הוציאו את הכובע שנמצא מהקופסה, לקחתי את זה, פרקנו את זה, צילמתי את הכל ושלחתי ללונדון, למרק סטיל, מומחה עולמי, ל-G5. שאלתי אותו, מה אתה רואה פה? אמר לי, מה עושים לכם בישראל? את זה אפשר לנשק, להפוך את זה לנשק. לא, אולי לא עכשיו, אבל מאיזה חדר בקרה יכולים להרים לכם את הדדר כשאתם ישנים. זה מה ששמו בסגר הראשון? זה מה ששתלו בכל... עושים לכם את זה בסגר. היה כבר לפני, אבל כשכולם היו בסגר... בשביל לעשות את זה...